בוקר טוב, יום שני, מסכת גיטין דף מ"א. המשנה אומרת שעבד שעשאו רבו הפותיקי והאדון שחרר אותו, אז ממילא, מכיוון שהקדש חמץ לשחרור מפקיעים מידי שיעבוד, אז באמת הוא משוחרר. אבל בכל אופן, תנא קמא אומר שכופים את האדון השני, זה שהפקיעו ממנו את השיעבוד על העבד, כופים אותו לכתוב לו שטר שחרור, ולמה? כדי שלא יוציא לעז ויאמר לו, עבדי אתה. רש"י וברטנורה אומרים מיד, שמא יוציאו לעז על בניו. הוא יאמר, עבדי אתה, ויוציאו לעז על הילדים שלו. רבי קבגר שואל בגיליונותיו, למה, איזה לעז? עבד שבעל בת ישראל, עבלת כשר. אבל חוץ מזה, לכאורה זה יותר לעז, שיגידו עליו שהוא התחתן, עם יהודייה, ויגידו שהוא בעצם פסול לקהל. מה גם שנכון שאנחנו פוסקים שלכתחילה גוי ועבד שבאו על בת ישראל ונולד להם ילד, עבלת ובלת כשר, אבל אם זאת בת, היא אסורה לכהונה לכתחילה. אבל זה רק לכהונה. עבד הוא פסול לכל אישה. אז אומר רבי קבגר, תשובה מאוד מעניינת. אומר, לעבד יגיד האדון, תשמע, נכון לרגע זה, אף אחד לא מוציא עליך לעז, אני לא אמרתי שאתה עבד, אז ממילא, אם פעם יצא עליך לעז, אז אני אתן לך גט שחרור. אבל אם החשש הוא בגלל הילדים, שיגידו לילדים אז לכאורה, אני לא יכול לחכות עד אז, כבר עכשיו אני צריך להוציא גט שחרור. לא כל כך ברור לי למה זה נכון, מה ההבחנה הזאת, אבל כך בקבגר אומר. הערת מערכת צריך לומר שהטור באמת חולק על רש"י. והטור אומר, שמא יאמר עבדי אתה, שעבדי אתה, הפירוש הוא שהוא יגיד לו שאתה עבד. וזה יצא לעז על האדם, לא יצא לעז על הילדים. באמת, באחרונים מצאנו תירוצים נוספים. למשל, מצאנו שאמרו שכיוון שהרי העבד, לפי תנא קמא, צריך לכתוב שטר דמים לצורך השחרור, הוא יוכל לומר, לא ניחא לי בתקנה זו, כי הרי יש כלל שכל אחד שתוקנה לו תקנת חכמים עבורו, יכול להגיד, לא ניחא לי בתקנת חכמים. ואז ממילא הוא יוכל להגיד, אתה יודע מה? מויכל טויבס, לא רוצה שתכתוב משטר שחרור, ואני לא אכתוב לך את ה... ואני לא אבקש ממך, ואני לא אכתוב שטר על דמך, על דמי שאני חייב לך. בקיצור, אני אחסוך כסף, ואתה תחסוך שטר. ואתה רוצה להוציא לעז, תוציא לעז כמה שאתה רוצה. אבל ברגע שאנחנו אומרים שהלעז הוא על הילדים שלו, אז ממילא העבד לא יכול להגיד לאדון, אל תכתוב לי שטר שחרור. מכיוון שזה לא, אתה לא בעל הבית על הילדים שלך. הילדים שלך יסבלו מזה, ולכן אתה תצטרך לכתוב שטר על דמך, והאדון יצטרך לכתוב גט שחרור. זה לכאורה הסבר יפה, למה רש"י נקט בלשון של לעז על הילדים. אנחנו לומדים בעיקרון את המושג שנקרא אפוטיקי, שכשאדם נותן אפוטיקי, ואחר כך הוא... הפקיע את זה, הוא שחרר את זה, הוא הקדיש את זה, הקדש חמץ ושחרור, מפקיעים מידי שיעבוד. באמת, זאת שאלה מעניינת, מה קורה כשאדם עושה אפוטיקי, נניח שדה, שזה יותר מצוי מאשר עבד, והשאלה היא מה קורה, מה מעמד השדה, כאשר אחר כך הוא קרא לה משהו. בראשונים, קודם כל מבחינים בין שלושה סוגי אפוטיקים. אפשרות אחת, שהוא אומר לו, אם אני לא אפרע לך, לא יהיה לי כסף, אז אתה תגבה מזה. זה המדרגה הכי נמוכה של הפוטיקי. הפוטיקי מספר 2, שהוא אומר לו, לא יהיה לך פיראון אלא מזה. כלומר, זה לא שאומר באופן כללי, אתה תפרע מזה, אלא לא יהיה פיראון אחר, אלא הדבר הזה. והדבר השלישי, שהוא אמר לו, תאכל כבר עכשיו את פירותיה עד שתבדה את השדה הזאת. כלומר, כבר עכשיו אני בעצם נותן לך אותה. בגמרא מבואר
שכשאדם עשה שדה ואפוטיקי ונהר שטף אותה, אז באפוטיקי מפורש, דהיינו המדרגה השנייה, הוא לא גובה משאר הנכסים. אבל מצד שני, כתוב בברייתא שמי שעושה שדה ואפוטיקי גובה משאר הנכסים. כמובן שההבחנה צריכה להיות שבמקרה של הברייתא מדובר בסתם שדה, בסתם אפוטיקי, ויש אפוטיקי שהיא אפוטיקי מפורשת. שלום שלום וצהריים טובים ובוקר טוב.